הכל לטובה, הנה סוף סוף זה בא, בשלישי הזה ולא הבא. מדינת הגמדים הבא, ניבי הבוא את בם, טודו בום בשפת הבם, זה טובו טובו בובו בם. סטאט בוי, אתה חוטף שבץ? לא, בן אל, אני מתדבם פרומו למדינת הגמדים. אבל זה לא בשלישי הבא בעשר בערב פעמיים כי טודו בום? לא, בן אלוש, בשלישי הזה. אולי תכתוב לך על הטודו בורד, שלא תשכח. אבל סיכמנו שאתה כותב, ואני מסלסל. מדינת הגמדים, שלישי, עשר.